בשיר הבא אני אגיד לכם את האמת, אני רציתי לפנק את עצמי ועל הדרך את כולם. זה השיר שהכי אהבתי השנה, בשנה החולפת ששמעתי ברדיו. איך ששמעתי אותו נגנבתי מה זה השיר הזה ושמעתי אותו בלופ וישבתי וניגנתי אותו לבד עם הגיטר ובוכה דמעות ומנגן את השיר ומנגן אותו ומנגן אותו. ואז איזה ערב אחד אני יושב בבית 11 וחצי בלילה עם הגיטרה לבד מנגן את השיר לפני חודשיים בערך ואז אני אומר בוא נעשה קטע. בדרך כלל אמנים שהם רוצים להזמין אומן אחר לבמה הם פונים למנהל כי לא נעים לפנות לאומן ישיר כי הוא חבר שלך ולא נעים לו להגיד לך לא, אז אתה לא שם אותו מלכתחילה בעמדה הזאת, אוקיי? אז אתה פונה לניהול, פונה ליחסי ציבור, כאילו הוא עושה את זה יפה. עשיתי את זה הכי הפוך וכאילו אי אפשר להגיד לא, אבל הייתה שמחה גדולה. ומה שעשיתי זה ישבתי והעליתי סטורי לאינסטגרם ושרתי את השיר הבא ותייגתי את הזמרת ואמרתי לה I challenge you, את באה לשיר איתי בקיסריה. ושלחתי את הסטורי, שלח סטוריך על פני המים, מה שנקרא. לא עברו 5 דקות ואני רואה סטורי מתייגים אותי, אברהם אני בא איתך לקיסריה. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין את הזמרת המהממת לשיר איתי על הבמה את השיר שלה. קבלו בבקשה את נרקיס. נרקיס, קיסריה, קיסריה, נרקיס. אתה מרשה לי להגיד ערב טוב קיסריה? ברור. ערב טוב קיסריה. דיברתי על זה קודם, ואתה יודע, בוא נגיד כזה דבר, בוא נגיד שאין פחד יותר. הלוואי. ורק הרגע הזה יאללה. עכשיו. נגיד שאין פחד יותר, רק הרגע הזה עכשיו. נגיד שרק שתינו פה עולות מטפסות בהר. נגיד שאין טעם יותר להסתיר זו אמת מיוחדת. בואי נרוץ מפה מהר, מפה מהר. בואי נרוץ לשדות, שמיים ייפתחו, נשום אוויר כנוע, לנוע, לנוע, לנוע. בואי עכשיו זה קורה, זה לא במקרה ששדה מתגלה והאור מתבהר והשקט גובר. אוויר כנוע, לנוע, לנוע.
שמש בעיניים, רגליים יחפות במים. לו רק תעשי צד אחד, פסיעה אחת והגענו, כל העולם ירוץ בשבילך. בואי נרוץ לשדות, שמיים יפתחו, נשום אוויר כנוע, לנוע, לנוע, לנוע. בואי עכשיו זה קורה, שאין פחד יותר, רק הרגע הזה עכשיו. נרקיס, תודה על הגשמת החלום. איזה כיף!